איזו עבירה מדהימה כאן. ברוכים הבאים למתחם האימונים בחדרה, ליגה ג' מחוז ישראל, מחזור 12. הפועל גבעת אולגה הראשונה בטבלה מארחת את אחווה כפר קרע השנייה למשחק עונה. מזג אוויר מצוין, כפר קרע באדום שחור, אולגה בכחול לבן. אנחנו אל ההרכבים. תחילה הקבוצה האורחת כפר קרע, בשער וסים אסלי, בהגנה מוחמד מסראווה, מוחמד סלאמה, עלה אבו פאני הקפטן וחמזה אגבריה, בקישור פאדי קנני, יוסף מוחמד ושאוקת מחמיד, ובהתקפה מוערד דראושה, מוחמד דראושה ואחמד מחג'נה. מנגד הקבוצה המארחת הפועל גבעת אולגה, בשער מור מסיקה, בהגנה יובל לוין, אופיר זילברשטיין, לידור מימון, סברי אמש, אברהם ימרן, בקישור אמיר תמניה, יותם נגר הקפטן, אורי לוז, ובהתקפה שר אזולאי וגל חסן. שופטי המשחק, השופט הראשי אורי נקל, יעזרו לו דניאל סרדאי ואורל עמוס. השופט הרביעי אביעד בעדני, מכבד את המעמד משנה לראש העיר נציג השכונות צ'יקו וקנין. הנה הכחולים לבנים של גבעת אולגה מהמקום הראשון, רוצים לעשות היום עוד צעד לעבר ליגה ב', באים להודות לקהל הנפלא שלהם, ל-OG אולטרס אולגה. יותר נכון UO אולטרס אולגה, עם דגלים, עם טופים. הכל ערוך ומוכן לשריקת הפתיחה בכחול לבן. מימין למסך שלכם זוהי גבעת אולגה, ומשמאל לימין באדום שחור זוהי כפר קרע. שחקנים מוכרים יותר, שחקנים מוכרים פחות, אבל כשעולים על הדשא אז הכל נמחק, והמטרה צריכה לקדש את האמצעים. כרגע הפער בטבלה מהמקום השני שבו נמצאת כפר קרע 4 נקודות, כאמור גבעת אולגה במקום הראשון. יצאנו לדרך, שריקת הפתיחה, כדור ראשון של כפר קרע כבר הולך גבוה לעבר ההתקפה. זהו מספר 6 אופיר כמובן, אנחנו לרגע נעשה סדר. אבו קנני צד שמאל זהו חמזה אגבריה, מעביר את הכדור קדימה לשטח המגרש של גבעת אולגה. אתם רואים את הקפטן שם באזור, הקפטן של אולגה, מספר 17 על הגב, יותם נגר. כדור חוץ עכשיו, הגבהה לרחבה, לא מדויקת, פעם אחת הכדור מורחק, הזדמנות לבעיטה, אבל הכדור הזה בעזרתו של תמניה נעדף, פגיעת ראש. השופט מורה כדור לזכותה של אולגה.
משום מה מספר 10 לא מופיע לנו בדף ההרכבים שקיבלנו, אבל זהו אברהם ימרן. כן, זהו לא מספר 30 כמו שקיבלנו, אז אנחנו נתקן את זה ברשותכם כרגע. כן, הכדור עכשיו הולך ימינה, מצליח להשתלט עליו דראושה, מוחמד דראושה, מורד דראושה, סליחה, באגף ימין. בינתיים זה מתקדם טוב, הגבהה לא רעה בכלל לרחבה, צריך להיזהר מהבעיטה הזאת עכשיו. חילופי מסירות שם של כפר קרע. כדור הולך שמאלה, מי מגיע? כדור עבר את קו החוץ, את קו הרוחב, ויהיה כדור חוץ של גבעת אולגה. המשחק נפתח בקצב איטי משהו. ניסיון לשלוח שם את החלוצים, אבל הכדור לא הכי מדויק. כדור נגע באור אילוז. תכף נדבר גם על אור אילוז, שהיה צריך להגיע לרמות הגבוהות. הפציעות מנעו ממנו להגיע קדימה. עכשיו הכדור הולך לסברי אמש. לידור מימון מעביר את זה קדימה. שוב מימון מצטרף להתקפה, מסמן לימרן שהוא רוצה לקבל את הכדור. יהיה כדור חוץ. לידור מימון מעביר הביתה. זהו הקפטן נגר. שולח את זה מצוין לעברו של ימרן. על הכנף השמאלית יש לו כדור קרן. זה מצב טוב. יש לנו את גל חסן מספר 18 בהתקפה ואת סער אזולאי. אתם רואים אותם בתוך הרחבה. הרבה כחולים לבנים בתוך הרחבה, אני סופר 7 או 6, והכדור הזה קצת גבוה. יש טענה לעבירה, שופט לא קונה את זה במקרה הזה. ליגה ג' משוחררת מלחץ. תחשבו שוב, השחקנים של אולגה עולים למשחק היום כמו למלחמה. משחק העונה שעשוי לפתוח פער של 7 נקודות, מה שיביא לדברי גורמים במועדון למצב בו הקבוצה תהיה עם רגל וחצי בליגה ב'. העידוד לאור אילוז, אתם שומעים מהקהל, כדור לא מדויק עכשיו, שנשלח ממוחמד מסארווה, המגן הימני. זהו שוקת מחמיד מקבל את הכדור, מעביר את זה אחורנית. כדור לרחבה, צריך להיזהר, אבל סברי אמש יודע את העבודה, נותן לכדור לצאת החוצה. אמש בלם שמאלי, בן 22, מהמגזר, הגיע מג'סר א-זרקא. וזהו השוער מור מסיקה, שוער צעיר בן 19, תושב גבעת אולגה. למי שלא יודע, גבעת אולגה זו השכונה בחדרה, מוכשר, שיחק בליגת העל לנוער במדי מכבי נתניה. הנה הוא יוציא את הכדור הזה לעוד התקפה של גבעת אולגה. תכף נעדכן אתכם בעומדן הצופים. יש עבירה
על סער אזולאי. יהיה כדור חופשי טווח של 35 מטרים בערך מהשער של וסים אסלי. יש פה להערכתי כ100 צופים ביציעים. כדור החופשי של אור אילוז. ליד הכדור, אחיו של צחי אילוז. תנועה טובה שם בהתקפה ברחבה, אבל הכדור לא מגיע ליד. אילוז משחרר את זה עכשיו לאזולאי, מנסה לחלוף על השחקן שלו, לא נותן לזה לקרוא. מספר 20 זהו דראושה, מורד, דראושה. ועכשיו התקפה מתפרצת, התקפת מעבר, זה מסוכן, צריכה להיזהר עכשיו. שחרר את הכדור הזה מוחמד דראושה, ויש עבודה טובה בהגנה של גבעת אולגה. כדור חוץ, ילך לרחבה של אולגה, צריכה להיזהר. בינתיים מתקשה לפתח משהו מסוכן באמת. הנה אולי עכשיו המתפרצת הזאת, אבל הם מספיק שחקנים עכשיו מצטרפים. זה 4-5. בואו נראה את אברהם ימרן, האם הוא מגביע נכון, הוא מגביע מדויק. זה מסוכן, זה צריך להיות טוב מבחינתה של אולגה. השתלטות פעם אחת, הכדור הולך אחורנית, עבד לו המומנטום, חוזרים לחלק המגרש שלהם. אולגה, זהו אמיר תמניה, חפש את השחקן הפנוי מצוין באגף הימני, תבוא הגבהה, פעם אחת זה לא מצליח, מתערב שם חמזה אגבריה, עושה עבודה טובה המגן השמאלי עכשיו של כפר קרע. כדור לקפטן, זהו יותם נגר, כדור הולך אחורנית עד לאופיר זילברשטיין, הבלם הימני מתוך 3. מתי ראיתם 3 בלמים בליגה ג'? תגידו לי. זה מערך התקפי, כן. סברי אמש, לידור מימון לקפטן יותם נגר, כדור הולך לימרן, מתקשה מול השומר שלו לא פעם. דראושה בא לעזור להגנה, שחקן הכנף הימנית. לידור מימון, יופי, הכל עכשיו זורם די מהר, יותר מהר, הקצב קצת מתחיל לעלות ומשחררים את הכדור בנגיעה, אבל הכדור הזה לא מדויק, ועכשיו המתפרצת עם 1-1 כמעט. חיכה לחברים שלו, החלוץ אחמד מחדג'נה, מלך השערים של כפר קרע. היה מסוכן עכשיו, אבל עכשיו זה כבר ההגנה מתארגנת של אולגה, שם ההחלקה על קר הדשא. יופי של משטח יש כאן במתחם האימונים בחדרה. אנחנו מבינים שזה אחד המתחמים הכי חדשים בארץ והכי מטופחים בארץ, אז אנחנו רוצים כמובן גם להודות על ההזמנה ועל האירוח לאלי שבת האגדי שהקים את הקבוצה הזאת בגלגול השני שלה וגם בגלגול הראשון. אלי שבת, היושב ראש המיתולוגי של הפועל גבעת אולגה, שהוקמה ממש העונה בגלגולה השני. זהו נגר עכשיו, בואו נראה. אלי שבת יחד עם אסי גומה הקימו את הקבוצה הזאת, הוא יזם את הפרויקט בתמיכת ראש העיר ניר בן חיים. בואו נראה עכשיו מה עושה אולגה, זו הזדמנות טובה. לא מסתדר שם סער אזולאי עם השומר שלו. כ120 צופים הצטרפו לטעמנו, עוד מספר אוהדים בדקות האחרונות, ואולי יצטרפו בהמשך. כמובן שאנחנו מזמינים את כל תושבי חדרה וגבעת אולגה, כמובן השכונה היקרה הזאת, למשחקי הבית ולמשחקי החוץ, לתמוך בקבוצה במסע שלה
לעבר ליגה ב'. יופי של מיקום של נגר, מעורב הרבה, שחקן עם הרבה אחריות, עם המון שקט. ועכשיו זה מסוכן, כאשר הכדור הזה מגיע לדראושה. טוען לעבירה עליו, השופט אומר זה נקי. יש מתפרצת, אולי עכשיו זו ההזדמנות של גל חסן. מה יעשה? יש לו משחק התקפה טוב, גל חסן מקבל ברחבה, עדיין חופשי. טוען לעבירה. אני ראיתי מגע, השופט אומר שאין. היה לטעמי מקום לשרוק כאן לכדור עונשין מ-11 מטרים. אולגה טוענים לפנדל, גל חסן עדיין על הדשא. זו ההזדמנות הטובה ביותר מגיעה לגבעת אולגה בדקה 13 למשחק. יהיה מעניין לראות בלילה בתקציר האם היה מקום לשרוק כאן לכדור עונשין מ-11 מטרים. יוסף מוחמד מקבל את הכדור, עכשיו זה פאדי קנני, כדור הולך שמאלה לחמזה אגבריה. אגבריה מחפש מסירה ארוכה לעבר הרחבה, וואו זה טוב איך משאירים אותה חופשי. הרמת דגל לנבדל. אמנם ההשתלטות הייתה טובה, אבל ההגנה של גבעת אולגה צריכה להיזהר מאוד ולהישמר מכדורים כאלו שמגיעים. כבר היה כמעט חופשי מול השער אם הוא עושה את הסיבוב. ימרן, איזה יופי, הוא משתחרר. אברהם ימרן מאבד, לא טוב. עכשיו הנה הוא שוב, אברהם ימרן משחק על הקו השמאלי. עכשיו נגר בא קצת לעמדה שלו. יותם נגר מעביר, הקפטן קדימה לעברו של שר אזולאי. ימרן מקבל שוב מנגר. הנה עכשיו אולגה, צריכים להניע קצת יותר קדימה, להיזהר מהמסירות האחורנית, מסירה לא מדויקת של אמיר תמניה. חבל על איבוד הכדור הזה. כדור גבוה, חזק, לא מדויק בכלל של הגנת כפר קרע. השתלטות בחזה, צריכים להיזהר. יש שם שחקן שעורב השוער, צריך להיזהר. ועכשיו ההגנה צריכה להרחיק את זה. וואי, זו חטיפת כדור. יש כדור של אולגה. הייתה חצי חטיפה, יותר נכון, של מורד דראושה. שחקן מאוד מאוד פעלתן. מורד דראושה, צריך להיזהר ממנו. אנחנו רואים שהוא מעורב לא מעט, עושה הרבה תנועה והרבה עבודת הגנה. מורד דראושה, בן 34, בן דוד של מוחמד דראושה, שחק בכנף השמאלית הנגדית בצד השני של המגרש. הגיע מהפועל איקסל מורד דראושה, אז ציינו אותו. ועכשיו אנחנו עם גבעת אולגה שמקבלת לחץ על שני שחקנים, הוא הצליח לחמוק משני שחקנים, איזה יופי, מצטרף גם להתקפה הזאת. עכשיו הכדור מוגבל לרחבה, הייתה מסירה של אור אילוז, אבל המסירה הזאת הייתה לא מדויקת. זהו אותם נגר, שולח את זה לאברהם ימרן. מה עושה ימרן? שולח את זה אחורנית. מספר 21, סברי אמש, שימו לב אליו עכשיו, הולך מתחת לעמדת השידור שלנו, הוא הבלם השמאלי במערך שלושת הבלמים. עכשיו הכדור הולך לבו של אופיר זילברשטיין, מצטרף להתקפה הזאת. יש כדור חוץ לזכותה של גבעת אולגה. אנחנו בתוך הדקה ה-16 למשחק, חילופי מסירות מהירות, הכל בנגיעה, שר אזולאי, הכדור נחטף וזוהי כפר קרע באדום שחור שיוצאת עכשיו להתקפה. מסירה לא מדויקת, מלחיצה קצת את לידור מימון, אבל עם המון שקט. הוא רואה מי נמצא סביבו, משחרר את הכדור לבו של סברי אמש. הלאה אולגה, זה הזמן שלכם לתת את הראשון ולפתוח כאן את מסכת השערים. אנחנו מחכים לשער שיפתח כאן את הפקק וייתן עבירה הרבה יותר. הנה מסירה מצוינת, וואו איזה כדור! הכדור הזה ניווט על ידי שר אזולאי, איזו מסירת אומן של אברהם ימרן. וואו, הוא חומק מאחורי כל ההגנה, מסתנן שם שר אזולאי, ועדיפה נהדרת של ווסים אסלי, השוער של כפר קרע.
השוער בין ה-29, המצב הטוב ביותר בדקה ה-17, מגיע לו. איזה יופי של הגבהה של אברהם ימרן. יופי של תנועה מתחילת המשחק עושה סער אזולאי, וכמעט הוא בא על שכרו. זה היה צריך להיות הראשון. הכדור הלך טוב לפינה, עדיפה פנטסטית של השוער וסים אסלי. כדור חופשי, מצא מסוכן, אור אילוז ליד הכדור, טווח של 30 מטרים, טווח ישיר מהשער של כפר קרע. האם הוא הולך על ביתה מכאן? בואו נראה מה עושה אור אילוז. בועט, הכדור פוגע בחומה ויוצא לקרן. קרן לזכות גבעת אולגה. בגלגול הקודם הקבוצה זכתה לשם ממסמר גבעת אולגה עד שהתאחדה עם הפועל חדרה. מבחינת ההון האנושי, השם בהתאחדות לאחר האיחוד לא שונה, ולמעשה הנה הכדור קרן, כדור הקרן הזה פעם אחת מורחק לא מספיק טוב, נגיחה חלשה למרכז השער של סער אזולאי. אין בעיה לשוער לקחת את הכדור הזה. כדור טוב מעבר לקו מחצית המגרש, לידור מימון ראשון, שולח לעברו של סער אזולאי, מידע שמה של שחקן ההגנה. עכשיו אולי תבוא ההגבהה מצד ימין, הנה הגבהה טובה, הכדור נוחת שם אבל אין רגל מסיימת. מנסה להגיע חסן לכדור, לא מגיע ראשון, עושה את הלחץ. זה היה סער אזולאי שעשה את הלחץ הזה. כדור חוץ עכשיו, סברי אמש. הטעיה של אור אילוז, מגביה נהדר! כמעט הראשון מגיע, אבל ברגע האחרון מחלץ את זה חמזה אגבריה, המגן השמאלי. נשכב שם על הדשא. לא הייתה עבירה עליו כמובן. כאמור ציינו את אלי שבת, הבעלים והיושב ראש של הפועל גבעת אולגה. נציין גם את השחקן האגדי ושותפו לדרך, אסי גומה, שהוא בין מקבלי ההחלטות במועדון. חן וטורי מאמן הקבוצה, השחקן והקפטן של המועדון בגלגול הקודם. כמובן אנחנו רוצים להודות כמובן למאמן כפר קרע שסייע לנו בהכנת השידור הזה, כל מה שקשור לסטטיסטיקות, למערך. קאמל ג'אברין האגדי, מאמן כפר קרע, שיחק במכבי חיפה, מכבי הרצליה, פועל רמת גן, אחי נצרת ואום אל פחם. שיחק בנבחרות הנערים והנוער והאולימפית של ישראל. התחיל לאמן כדורגל לפני שנה בביתר אום אל פחם, ויש שם איזשהו עימות, חצי עימות, אני רואה בין שני שחקנים. עכשיו יש שם, המשחק טיפה מתחמם עכשיו. ראינו שם את הקפטן, לדעתי נגר, מספר 15, אנחנו רואים חילופי הדברים נמשכים ביניהם. מוחמד דראושה שחק בכנף השמאלית, אני רואה שהם החליפו. מוחמד עכשיו עבר לכנף הימנית ומורד דראושה עבר לכנף השמאלית. בוא נראה עכשיו, צריכים להיזהר. גבעת אולגה, וואו, זה כדור, אבל שם רגל, יופי של עבודה. סברי אמש עוזר לחברים שלו, לבלמים. אנחנו הגענו לכאן לראות שערים, חברים, בשידור לא אובייקטיבי, בהזמנת הפועל גבעת אולגה. דקה 22, רבע משחק, אוטוטו מאחורינו.
הנה מורד דראושה, מאבד את הכדור, מנסה לעבור, אבל יש לו קרן. כדור קרן לכפר קרע. הרבה שחקנים אדומים שחורים מצטרפים. 6 בתוך הרחבה. עושים תנועה, חלק מהשחקנים של כפר קרע, שוער מצוין, מור מסיקה קולט את הכדור בשתי ידיו, ויש הפרעה. השופט מתאפק לא לשלוף את הצהוב הראשון במשחק הזה. טוב, לידור מימון, ימרן, השתלט טוב, יש עבירה, כן, יש מתחת לעמדת השידור שלנו, אנחנו רואים נגיעה בכף הרגל העליונה, הוא גם מתפתל, נראה שאולי הייתה נעיצה של הפקקים. יופי של קהל יש לגבעת אולגה. אנחנו רואים פה לפחות 150 צופים, אמרנו לכם ככל שנוקפות הדקות אנחנו רואים הצטרפות של הקהל. אורי לוז מקבל בחזרה, לא, זהו ימרן עכשיו. הגבהה לרחבה, כדור פעם אחת מורחק. עכשיו זהו הבלם שמצטרף, בועט! הכדור למרכז השער, הייתה שם הסתה, איזשהו רפלקשן, בעיטה של אופיר זילברשטיין. הזדמנות טובה עכשיו לגבעת אולגה. המשחק עדיין צעיר, משחק ארוך לפנינו, הכל כאן פתוח, גם אם יהיה 1-0 וגם כנראה אם תהיה התוצאה 2-0. יש עוד המון זמן לשחק. חברים וחברות, אתם מוזמנים להגיע לכאן כמו בכל משחק. אירוח כיד המלך, מתקן חדיש, מטופח, אירחו אותנו באמת ברמה של ליגת העל. ראינו פה את התפילות של כפר קרע לפני המשחק, וראינו פה המון ממחלקת לא יודע. רגע, בוא נראה עכשיו, גל חסן ברחבה חופשי, עושה את ההטיה פעם אחת, פעם שנייה, ימין לשמאל, מנסה לשחרר את המסירה אבל לא מדויק, חבל. וזו התקפת מתפרצת, יופי של מניעת התקפה מתפרצת, וזה כרטיס צהוב, אבל עצר התקפה מסוכנת. זה נקרא כרטיס צהוב חכם לעברו של אמיר תמניה. צהוב בדקה 25. זו ההזדמנות עכשיו של... הנה אורי לוז אולי מבשל! עכשיו הכדור הזה ליווה את השוער עודד! ועכשיו על פי השער אורי לוז עם הטיה אחת פעם אחת ונסה לשחרר את המסירה, לא מצליח. עכשיו אז אולי בועט! 1-0! סער אזולאי! בעיטה מושלמת! לא! גל חסן, סליחה! גל חסן, זהו כובש השער! איזה יופי, הכדור ניווט ברגל מלאה לפינה. גל חסן בועט את הכדור הזה מושלם. זה 1-0 בדקה 26 לזכותה של הפועל גבעת אולגה. כמה לחץ משתחרר אנחנו רואים גם אצל גל חסן וגם אצל הקבוצה הזאת. גל חסן עם שערו העשירי העונה.
דראושה, כדור שלו עמוק מדי בידיים הבטוחות של מור מסיקה. יופי של בליץ היה לפני השער של גבעת אולגה, והיא באה על שכרה, היא יותר טובה במשחק הזה, תוקפת יותר, מחזיקה יותר בכדור. עכשיו כדור ארוך נשלח חזק מדי לעברו של סער אזולאי. אומר תודה על הכוונה. אנחנו רואים הקבוצה הזאת, ככל שאתם רואים את הדקות עוברות, גם בחדר ההלבשה וגם באימונים וגם על קר הדשא, תמיד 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 הקבוצה הזאת זאת משפחה, ולפעמים היא המשפחה הראשונה שלך. אתה נמצא איתה לא מעט שעות במהלך השבוע. עכשיו שניים באים לסגור את ההתקפה הזאת. יופי של עבודה של הבלם סברי אמש. הנה כובש השער, גל חסן, אין עבירה, זה נקי. אור אילוז עושה עכשיו עבירה, שופט רואה מקרוב. מי שעושה את ההטיות, את הסחרחורת קצת פה, זה מוחמד מסרווה, מתחת לעמדת השידור שלנו. המגן הימני, אבו רסן, זה הכינוי שלו, ליד הכדור החופשי. עלה אבו פאני, אבא של עלה אבו פאני, הקפטן, הבלם השמאלי של כפר קרע, הוא בן דוד של אבא של מוחמד אבו פאני. אז הנה אבו פאני עם כדור חופשי. עכשיו אנחנו בדקה 29 לכפר קרע, אבל הוא לא הולך לרחבה משום מה, זה מוזר. הזדמנות להגביע לרחבה, ששם אפשר לשלוח לפחות 4 שחקנים במצב כזה. מסירה לא מדויקת, הכדור הזה נשלח סתמי, ארוך לא מדויק לעברו של סער אזולאי. הנה הקפטן, יותם נגר. כמה שקט ואחריות. לידור מימון מנסה את אברהם ימרן. מה זה מנסה? מוסר לו מצוין. אברהם ימרן לאור אילוז. אור אילוז מתחיל עם ההטיות שלו. איזה יופי של שליטה בכדור. ימרן עושה הטיה אחת, מתפנה למסירה, הגבהה, הכדור מורחק, לא טוב, נעדף לא טוב. עכשיו זו ההזדמנות, תמניה, הכדור נשלח עכשיו לסער אזולאי. סער אזולאי שולח את זה ימינה. עכשיו הגבהה אולי תבוא, מגיעה הגבהה אבל לא מדויקת. מה תעשה כפר קרע עכשיו? מנסה, לא מצליחה. תראו כמה עצבים של יוסף מוחמד. תסכול בדקה הזאת בדרך כלל יכול להשפיע על לפחות חלק אחד במערך של קאמל ג'ברין המאמן. הגבהה עכשיו, ניסיון הגבהה של הקפטן יותם נגר, לא צולח. כל 10 שחקני השדה של אולגה בחלק המגרש של כפר קרע. רואים עכשיו תכונה ליד הספסל של אולגה. אולי עוד מעט המאמן חן וטורי מתכוון לעשות חילוף. אנחנו רואים שחקן שם שעומד אבל עדיין לא הולך להתחמם. לא ראינו איזושהי פציעה, תודה לאל. זהו נגר הקפטן עם כדור החוץ, משאיר את זה. לא דיברנו על יובל לוין, עוד מעט ניגע בו, המגן הימני ששורף את הקו. שיחק בליגת העל בקריית שמונה, שיחק גם בנוף הגליל. נגר משאיר את זה לא מדויק. כדור של נגר הקפטן, מצטרף להתקפה הזאת. כדור מוגבע, אבל הגבהה לא מדויקת. פעם אחת הרחקה, ועכשיו הרחקה לא טובה. זו הזדמנות לעוד הגבהה לרחבה של כפר קרע. מה תעשה? אולגה, הגבהה מצוינת, הרחקה לא מספיק טובה. ימרן משתלט, בועט בשמאל, חלש, והכדור לא יוצא עדיין לקרן. עכשיו כפר קרע מחלצת את הלחץ. שוב הכדור של לידור מימון. אור אילוז מוריד את זה ללידור מימון. ימרן לא מדייק, אבל תראו איזה שטות שעושה הגנה בתור הרחבה שלה. ימרן פעם אחת שולח את הכדור, לא מגיע ליד.
תמניה משחרר את הכדור ימינה. עכשיו, איזה יופי, הכל בנגיעה, הכדור מוגבל נהדר לרחבה! והכדור הזה נבעט ליד העמוד, לא רחוק. היה חסר לו 1.5 או 2 ללידור מימון הבלם שמצטרף להתקפה הזאת. אנחנו בתוך הדקה 32 למשחק. תם נגר ואברהם ימרן. ימרן, תמניה, נגר, קבל מאילוז. איזה יופי של משחק. ממש כיף לראות את הקבוצה הזאת בליגה ג'. מזכירים לכם, הליגה האחרונה בדירוג הליגות בישראל. כמובן ליגה לא מקצוענית. אברהם ימרן בכנף השמאלית, לידור מימון, איזה יופי, מקבל בחזרה מימון. תמניה במסירה לא מדויקת. עכשיו התקפת מעבר של כפר קרע. דראו שמבקש את הכדור, שוב הוא חזר לאגף הימנית. מורד, צריך להיזהר. היה שוער בלי חוכמות, מור מסיקה מרחיק את הכדור הזה. יש עבירה, צריך להיזהר. תמניה יש לו כרטיס צהוב כבר. בא להתנצל, מרים את השחקן שלו, לא את השחקן שלו, את יוסף מוחמד. השחקן היריב כמובן. טוב, יש לנו עוד ועוד צופים, אנחנו רואים שמצטרפים גם מכפר קרע. החברים הגיעו כנראה אחרי תפילות הצהריים, אכלו משהו בדרך לכאן והגיעו. יש לנו פה לפחות 200, אולי אפשר לומר כבר 250 צופים במתחם האימונים מחדש בחדרה. אגב, המאמץ הראשי של הקבוצה הזאת, רגע בוא נראה עם התקפה הזאת, זה נראה טוב, מאבד כובש השער גל חסן, שער יחיד עד כה של גל חסן, הופקע בדקה 26, אנחנו רוצים עוד. עכשיו רואים יתרון, אבל היתרון הזה יכול להיות משקר בסופו של יום. הכדורגל הוא נזיל. איזה יופי של מעבר שם. וואו, אין פה נבדל, יש נבדל. הנה הוא מרים את הדגל, קצת באיחור, אבל היה נבדל די ברור של דראו שבורח מאגף לאגף. כמה תנועה השחקן הזה עושה, הוא כבר לא ילד. ציינו מורד דראו שבן 34. זהו יותם נגר. יופי של עבודה עכשיו עם חילוץ הכדור הזה של חמזה אגבריה. יופי של עבודה. אברהם ימרן מקבל, מגביה נהדר, איזה הגבעות יש לו. איך אני אוהב את ההגבעות של אברהם ימרן. הגבעות שחותכות לא פעם את ההגנה של כפר קרע כמו סכין בחמה. אברהם ימרן בן 31, עכשיו ניגש לכדור הקרן הזה הקפטן יותם נגר, בן ה-30, שיחק בעבר במם סמך גבעת אולגה, הקבוצה בשמה בגלגול הקודם. הקבוצה הזאת הוקמה מחדש כאמור. העונה, כדור קרן טוב! והגנה מרחיקה. הכדור הזה כמעט הגיע ליעד, אבל הכדור הזה היה לא רע. הכוונה הייתה טובה. תמניה שולח כדור מעניין לרחבה של כפר קרע, עדיין לא עובר את קו הרוחב. האם יגיע? לא יגיע נגר.
אנחנו בדקה ה-37, 1-0 להפועל גבעת אולגה. שם המותג המקומי גבעת אולגה עם מסורת של 70 שנה. התחלנו לדבר על המאמץ הראשי, מור סבג, איש יקר מאוד, הבעלים של חברת מור לוגיסטיקה. בזכותו גבעת אולגה עומדת על הרגליים, וגם בזכות רמי חסון יזמות. אפשר לראות שלא מובן מאליו, יש קבוצות בליגה לאומית וליגת העל, לפעמים אתה לא רואה ספונסר, את הספונסרים על החולצות של גבעת אולגה. עוד מעט נבקש מהצלם היקר שלנו יוסי כהן שיעשה לנו זום על הספונסרים, לוודא מי מופיע איפה. יש לנו מאחורה בגב, אבל זו התקפה שיכולה להתפתח כמסוכנת. אז בואו נתרכז רגע ברחבה של כפר קרע. אברהם ימרן מקבל, מוסר, מקבל בחזרה מאילוז. זהו יותם נגר, כמה תנועה השחקן הזה עושה, אתם רואים אותו בהרבה מקומות. האם התחיל לנו טפטוף כאן? אני הרגשתי טפטוף כרגע, למרות שיש גג מעלינו, אז זה קצת מוזר לי. בואו נראה עכשיו, צריכה לבוא הגבהה לרחבה, מחכים שם באזור שני שחקנים לפחות, אבל היה עיבוד כדור של הבלם לידור מימון. זו התקפה מתפרצת, נבלמת מהר מאוד בזכות מספר 15. 15 לא מופיע לנו אבל בהרכב, זה קצת מוזר. אני חושב שזה יובל, לא, זה לא יובל לוין, בואו נראה. כן, אנחנו מקבלים אישור רשמי לזה שהתחיל כאן הגשם בחדרה. תמניה. נגר, אילוז, ימרן, איזה יופי, כמה חוכמת משחק. לטעמי המצטיין על הדשא אברהם ימרן. תראו איך הוא מתפנה באגף, הכדור נשלח לעברו, אבל לא מדויק. חמש דקות לפני תוספת הזמן למחצית הראשונה. אנחנו ב-1-0 לגבעת אולגה, משחק העונה בליגה ג'. מקום ראשון מארח את המקום השני. יש שם עבירה. שחקן קצת מתפתל על קר הדשא, אנחנו רואים.
היה פה שמש בוהקת לפני שעה, עכשיו השמיים פה אפורים אפורים, התחיל פה טפטוף, אבל לא משהו שימנע את המשך קיום המשחק הזה. כן, 15 זה יובל לוין, למי שטועה, ששיחק בקריית שמונה בעבר בליגת העל, שורף את הקו הימני. ימרן לא מדייק, לטעמי התעייף קצת, עשה המון עבודה. בוא נראה את נגר! בועט, והכדור הזה בסופו של יום בידיים של השוער וסים אסלי. מתי בליגה ג' ראיתם גג לרוחב כל היציאה? אני לא רואה אף אחד עם מטריה כאן, כולם מוגנים מפני הגשם כאן. ראו תמניה, ימרן, סברי אמש, דקה ו20 לפני תוספת הזמן למחצית הראשונה. גם שחקני כפר קרע קצת עייפים אנחנו רואים. אזכיר לכם 1-0 לגבעת אולגה משער בדקה ה-26 של גל חסן. תרף אנחנו נראה מה תהיה תוספת הזמן, לטעמי לפחות דקתיים על הפציעות שהיו כאן, לפחות 2-3 פציעות ראינו, אפשר להוסיף גם דקה, לטעמי יוסיף 2. גל חסן עם 3 שחקנים מסביבו, לא מצליח להשתלט שם על הכדור, שופט ראיתי שהוא מתכוון לשרוק, הנה השריקה, לא, הוא עדיין לא מסיים את המחצית הראשונה. שופט הרביעי עדיין לא מניף את השלט האלקטרוני, אז ככל הנראה לא תהיה לנו תוספת זמן למחצית הראשונה. אורי לוז מוריד יפה לימרן, קבל בחזרה ממנו, איזה יופי של צירופי מסירות, הכל בדאבל פאס, יופי. סער אזולאי חודר לרחבה, עושה את ההטיה שלו, בועט! וואו, היה חסר לו מספר סנטימטרים, איזו בעיטה יפה, וכל המהלך הזה יפה של סער אזולאי. הנה השריקה לסיומה של המחצית הראשונה, 1-0 לגבעת אולגה. אנחנו נשוב אליכם לפתיחתה של המחצית השנייה.